או מתקשרת למוקד אמון. איזה פחד! אנחנו ממש משקשקים! אצלנו בסביה נותנים כבוד לבן אדם, אפילו אם הוא לא בן אדם. תגידו חבר'ה, אני, אין לי כבוד! יש לך כבוד, אבל אתה כזה, אתה לא בן אדם. היום כשהשיפטוע הייתי ככה סמולך והחזה מטוע כולם עולים את הכלון ועושים שלום בכל חלון כל הכבוד כולם היו יודעים עצוב מאוד למי לבי יש יותר כבוד כולם היו יודעים עצוב מאוד למי למי תמיד למי יש יותר כבוד מפקד היה אומר אתה נשאר יחדם Oh, my God.